הזמן השני שאנחנו נלמד הוא ההווה הממושך, present progressive. ובכן, מהו ההווה הממושך? ההווה הממושך, present progressive, הוא מדבר על פעולות שאנחנו עושים ברגע זה, עכשיו. בנוסף, אפשר להשתמש בו כשמדובר על פעולות שיעשו בעתיד הקרוב. למשל, אתה צופה בסרטון הזה ברגעים אלו. זוהי פעולה שאתם עושים עכשיו, צופים בסרטון. אבל אני יכולה להשתמש בזמן הזה, ההווה הממושך, גם כדי לומר, אתה תצפה בסרטון הזה בעוד כמה רגעים. זאת אומרת, זה יקרה בעתיד הקרוב. שימו לב גם בסוגריים כתבתי לכם, העתיד הקרוב, לא כמו שזה ממש נשמע קרוב, זה גם יכול להיות בעוד שבוע או שנה. עדיין, אני יכולה להשתמש כשמדובר בעתיד. גם לזמן הזה יש את ביטויי הזמן שמאפיינים אותו, time expressions, וזה אומר שתמיד שהביטויי הזמן יופיעו במשפט, אני יודע שמדובר בהווה הממושך. ביטויי הזמן יכולים להופיע בתחילת המשפט או בסופו, ויש פה רשימה של ביטויי זמן שאתם צריכים ללמוד. Now, right now, in 4 days, next year. ושימו לב גם למילים listen and look, שהם אינם ביטויי זמן, אך הם מילים שמרמזות על כך שהפעולה נעשית עכשיו. ברגע שאומרים לי הקשב, מתכוונים שאני אקשיב עכשיו, או אם אומרים לי תתבונן בתמונה היפה. זאת אומרת שאני צריך להתבונן בה עכשיו. לפני שבכלל ניגשים ללמוד את ההווה הממושך, אנחנו חייבים לחזור על כינויי הגוף והפועל בי, ומי שעדיין לא יודע, כדאי מאוד שילמד בעל פה את הרשימה הבאה של כינויי הגוף והפועל בי. כדי לדעת לכתוב נכון או להשתמש נכון בזמן ההווה הממושך, אנחנו חייבים לדעת את הנוסחה הבאה שמדברת על משפטי חיוב. אני צריכה להתחיל בסאבג'קט, בנושא, לאחר הנושא תמיד יבוא הוורב בי, הפועל בי, וורב, הפועל, הפעולה שנעשית במשפט, ולפועל אני מוסיפה ing. למשל, תסתכלו בדוגמה, the teacher is standing in class. The teacher זה הנושא, is זה הוורב בי, stand זה הפועל, ו-ing שהוספתי לפועל stand. כרגיל, בלי חוקים, אנגלית זה לא אנגלית, וגם כאן צריך ללמוד ולזכור חוקים בעל פה. אז איך מוסיפים ING לפועל? דבר ראשון, כאשר הפועל מסתיים באות E, אנחנו צריכים להוריד את ה-E, למחוק אותה ולהוסיף ING. כמו שכתבתי לכם בדוגמה, למשל בפועל come, לבוא, כשאני רוצה להוסיף לזה ING, אני צריכה להוריד את ה-E ולהוסיף ING, coming. אבל תשימו לב שבפועל C, שמסתיים בשתי אותיות E, אנחנו לא משמיטים את ה-E. אם יש לנו פועל שיש בו שתי E, אנחנו משאירים. כאשר הפועל מסתיים באותיות I-E, אנחנו משמיטים את ה-I-E, ובמקומן אנחנו מוסיפים את האות Y ואחרי ה-ING. לדוגמה, במילה die, אנחנו מורידים את ה-I ו-E, כותבים Y ומוסיפים ING. כשהפועל מסתיים ברצף של C ו-C, אות רגילה, אות ניקוד, אות רגילה, אנחנו מכפילים את האות האחרונה, ואז מוסיפים ING. לדוגמה, dig, לחפור, מסתיים, זאת אומרת, יש רצף של D-I-G, אות רגילה, אות ניקוד, אות רגילה, מכפילים את האות G, ומוסיפים ING, digging. שימו לב בכוכביות, את האותיות W, X ו-Y, אנחנו לא מכפילים. זהו, בכל שאר המקרים, אם אין את החוקים האלה, את המצבים האלה, אנחנו פשוט מוסיפים ING רגיל. טוב, אז בואו ננסה לתרגל. אני כתבתי לכם כאן מספר פעלים. אתם יכולים לעצור את הסרטון ולנסות להוסיף להם ING לפי החוקים שלמדנו קודם. בתקופית הבאה אנחנו נוכל לראות את התוצאות ותוכלו לבדוק אם כתבתם נכון או לא. הנה התוצאות, הנה התשובות. המילה brush, לצחצח, אין בה שום חוק מיוחד, היא לא מסתיימת בשום אות מיוחדת, ולכן אני רק מוסיפה ing.
במילה סינג גם יש כאן קצת משהו מבלבל, זה מסתיים ב-ING, אבל אין פה שום חוק או משהו דומה, ולכן אני פשוט כותבת שוב ING. אפול קריי, לבכות, גם כאן זה מסתיים ב-Y, אבל אין לי שום חוק שקשור לזה, ואני מוסיפה ING. אפול טאי, לקשור, או לענוב עניבה, מסתיים ב-I ו-E. וכאן יש לנו את החוק שאומר שאם פועל מסתיים ב-IE, אנחנו משמיטים את ה-I ו-E וכותבים Y במקום ומוסיפים ING כרגיל. הפועל טייפ הוא פועל שמסתיים באות E, ויש חוק שאומר שאם הפועל מסתיים ב-E, אנחנו מורידים את ה-E וכותבים ING. הפועל לי, לשקר או לא לשכב, מסתיים ב-I ו-E. ולכן אני צריכה למחוק את I ו-E, להוסיף Y ו-ING. Drive, לנהוג, מסתיים ב-E, אני מוחקת, משמיטה את ה-E ומוסיפה ING. Enjoy, ללא חוק מסוים, פשוט מוסיפים ING. הפועל swim הוא פועל שבסופו יש רצף של שלוש אותיות, C ו-C, אות רגילה, אות ניקוד, אות רגילה, וזאת אומרת שאני צריכה להכפיל את האות האחרונה, במקרה הזה האות M. הפועל שופ, גם אותו דבר, יש בו רצף של שלוש אותיות אחרונות, C ו-C, אות רגילה, אות ניקוד, אות רגילה. לכן אני אכפיל במקרה הזה את האות P ואוסיף ING. הפועל שואו, שימו לב שהוא גם מסתיים ברצף האותיות C ו-C, אות רגילה, אות ניקוד, אות רגילה. אבל אני לא יכולה להכפיל כי יש לנו חוק הזרעה. שאומר לנו שכשהפועל מסתיים באות W, אנחנו לא יכולים להכפיל אותה. לכן אני פשוט כותבת ING רגיל. הפועל טל, אין לו שום חוק מיוחד, ואני פשוט מוסיפה ING. כאשר רוצים לומר משפט בשלילה, בהווה ממושך, הנוסחה נשארת אותה נוסחה, אני רק מוסיפה את המילה NOT, לאחר הפועל בי. The teacher is not standing in class. יכולתי גם לקצר ולומר the teacher isn't standing in class or the teacher's not standing in class. במשפטי שאלה שהתשובה היא כן או לא, אנחנו מעבירים את הפועל בי לתחילת המשפט, והמשפט יוצא is the teacher standing in class. אז יש לנו את הפועל בי בהתחלה, אחר כך הנושא, והפועל בצירוף ה-ING. הנוסחה האחרונה שלנו היא למשפטי שאלה שאלה WH, שאלות מידע, ואז נתחיל במילת השאלה שמתחילה ב-WH, הפועל בי, הנושא, והפועל בצירוף ה-ING. זאת אומרת, אם אני רוצה לדעת איכן המורה עומדת, Where is the teacher standing? בואו נתרגל. יש כאן משפטים, שני משפטים, שאנחנו צריכים להשלים אותם לפי חוקי ההווה הממושך, להפוך לשלילה, לכתוב שאלת yes, no, ושאלה WH, שאלת מידע. אתם מוזמנים לעצור את הסרטון, להשלים את המשפטים, ולבדוק את התשובות. הנה התשובות, אפשר לבדוק אותם. המשפט הראשון, The singer is singing a beautiful song. בשלילה המשפט יהיה, The singer is not singing a beautiful song. שאלת yes, no, is the singer singing a beautiful song? ושאלת ה-WH, המידע תהיה, What is the singer singing? שימו לב שאת שאלת המידע אני כותב בעקבות התשובה שיש לי במשפט המקורי. מה שמודגש, אצלנו מודגש A Beautiful Song, זאת אומרת שהשאלה הייתה צריכה להיות קשורה לשיר יפה, ומה שאני יכולה לשאול כאן זה מה הזמר שר או הזמרת. במשפט השני, My guests are arriving at the moment, בשלילה זה יהיה My guests are not arriving at the moment, או שאפשר פשוט לומר My guests aren't arriving at the moment. שאלת yes and no תהיה are my guests arriving at the moment, ו-WH תהיה when are your guests arriving, או שאפשר פשוט לשאול when are
my guests arriving, אבל זה יהיה קצת פחות הגיוני שאני אשאל את עצמי את השאלה הזאת. זה הכל, יש עוד תרגול באתר האנגלית שלנו, אתם מוזמנים להיכנס, אם יש לכם שאלות, בבקשה להגיע מוכנים לשיעור, לשאול את השאלות הרלוונטיות. ביי!